כתוב בזוהר הקדוש בפרשת ויקהל שבסוף ימי דוד המלך הייתה מגפה בעם ישראל, ש-70 אלף איש מתו במגפה הזאת. שואל הזוהר הקדוש, על מה ולמה הייתה המגפה הזאת? אומר דבר נורא. אומר הזוהר הקדוש, שהגיע הזמן שהתגלה מקום בית המקדש. וכן היה שבסוף המגפה, דוד המלך גילה את מקום בית המקדש. ואומר הזוהר, הגיע הזמן לגלות את מקום בית המקדש, ועם ישראל לא התעורר בתפילה, ברצונות, בגעגועים, שהתגלה לו מקום בית המקדש. אומר הזוהר הקדוש, בגלל שלא התעורר בעם ישראל הרצון שהקדוש ברוך הוא יגלה את מקום בית המקדש, ולא התפללו על זה, לכן היה את הדין הקשה, שצריך לרדת אור רוחני גדול, איזו ישועה גדולה לעם ישראל. אנחנו צריכים להכין את עצמנו על ידי שאנחנו רוצים את הישועה הזאת, ואנחנו מתפללים עליה. עכשיו, אמנם אנחנו לא נביאים, אנחנו לא יודעים מה ילד יום, מה יקרה עוד מעט, אבל אנחנו מרגישים שהעולם עובר איזושהי מהפכה מאוד גדולה. תהליך מאוד מאוד גדול קורה בכל העולם, בכל הבחינות, בכלל ובפרט, ואצל כל אחד מאיתנו. מה עלינו לעשות כדי להכין את עצמנו לקראת האור הגדול, הישועה שהקדוש ברוך הוא רוצה לגלות לנו, להוריד לנו? זה מה שאומר הזוהר הקדוש, על ידי תפילה, על ידי רצונות, שאנחנו מדברים אחד עם השני מהנקודה הזאת, מדיבורי האמונה, זה נקרא שיחות חברים, שמשוחחים אחד עם השני, שמבקשים מהקדוש ברוך הוא שתהיה ישועה, על ידי זה אנחנו מונעים חס ושלום את מידת הדין על עם ישראל. כי אם צריך להתגלות דבר גדול, ואנחנו לא מתעוררים לבקש על הדבר הגדול, אז על ידי זה יש חלילה גזרות על עם ישראל. לכן עבודתנו היא, בתקופה הזאת, היא לגלות את ליבנו לפני הקדוש ברוך הוא, וליבנו זה שאנחנו מבקשים שהוא יגאל אותנו את הגאולה הנצחית על ידי משיח בן יוסף, משיח בן דוד, ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שזה יהיה ברחמים ובחסדים. ככל שאנחנו יותר נבקש על זה, נתגעגע, נחשוף לדבר הזה, הדרך תהיה ברחמים ובחסדים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.